שלום לכולם. אז ככה, יש לי מתכון מהמם של עוף בתנור, רגליים של עוף בתנור, ברוטף כזה, לא יבש, מתבשל הרבה זמן, זאת אומרת שעתיים סגור ועוד איזה חצי שעה פתוח. תשימו לב, רק אני מתחילה להקליט וידאו, מיד הכלב כאן מהספה ובא להפריע לי, כמו ילדים קטנים. שרק הם שומעים אמא שלהם מדברת עם ילדים או עם מישהו, או בטלפון או עם מישהו, הם גם מתחילים לנשת, אמא אני רוצה את זה, אמא אני רוצה. אותו דבר הוא עושה לי עכשיו. תכף, הנה הוא מתגרד פה, תכף הוא יבוא לקפוץ לי על הדלת. זה לא להאמין העניין הזה. בכל אופן, אנחנו ניקח רגליים של עוף, נשים אותם ברוטף, נשים אותם במרינד הסוג של, אפשר להשאיר את זה כמה זמן במקרר, אני בדרך כלל שם את זה מיד לתנור, לשעתיים. עכשיו, יש לי כבר מתכון הזה מלפני אולי שנה, שנה וחצי בקבוצה. אני טיפה שיניתי, קצת הוספתי דברים. זה היה הצלחה גדולה. כאילו, אין מי שלא אוכל את העוף הזה ולא טעים לו, כי זה פשוט טעים. זה בא בתוספת עם אורז לבן, אפשר עם ירקות, משהו מדהים. אני אראה לכם גם תוצר מוגמר. תמונות של איך שזה יצא, כמו תמיד. אז בואו נתחיל. הכנתי פה כבר התחלה, בשבילו, לאלה שמטראומה מהלייב שלי, של 45 דקות של הקצצות. אז ככה. בכל אופן, בואו נראה. לקחתי חמש רגליים של עוף. שש רגליים של עוף לקחתי. אוקיי? שטפת, הנה הוא מתחיל לצייץ, הנה הוא, תסתכלו עליו. לך לשכב במקום, אני עכשיו עסוקה, סליחה. אוקיי, אז שש רגליים של עוף, מנוקים יפה, שלא יהיו שערות, שטופים, ולקחתי מגש כזה, אני הייתי מעדיפה מגש טיפה יותר קטן, שלא יהיה רווח, שהם יהיו קצת יותר צפופים, אבל היותר קטן שלי היה קטן מדי, אז זה לא יסתדר לי. בכל אופן, אנחנו לוקחים קערה, שמים בקערה, שחטתי פה לימון שלם, אני פשוט לא רציתי לבזבז לכם את הזמן, ויש פה איזה 4-5 שני שום, אוקיי? כתושים לבפנים, 6, whatever. עכשיו אנחנו מתחילים, ממשיכים, אנחנו לוקחים ג'ינג'ר, אוקיי? בואו אני אביא לכם את המצלמה, למה זה כזה רחוק, בואו נעשה ככה. אנחנו לוקחים ג'ינג'ר ומגרדים אותו בפנים. כמה, אל תשאלו אותי בדיוק כמה, כי זה לא כל כך קריטי. מי שממש מת על ג'ינג'ר יכול לשים הרבה. מי שלא כל כך אוהב יכול לשים קצת. מי שלא אוהב לא חייב לשים בכלל. אני מתה על ג'ינג'ר. אז אני, כמו שאתם רואים, שמתי פה, איך אני אגיד לכם כמה שמתי? שמתי פה בערך כפית, כף כפית. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אוסיף גם, יש לי סחוג, ואני אוסיף ככה חצי כפית, תלוי עד כמה סחוג חריף. אני רוצה שהעוף שלי היום יצא קצת פיקנטי. כמובן שלא חייב להיות סחוג, זה יכול להיות כל תבלין חריף, זה יכול להיות צ'ילי חריף, זה יכול להיות הרבה דברים. ועכשיו נתחיל תבלינים, אנחנו שמים פלפל. עכשיו, לא להתקמצן אגב, ובואו נשים שנייה שמן, אנחנו שמים שמן די הרבה, כי אנחנו צריכים שזה הכל יהיה מכוסה, אנחנו שמים בערך חצי כוס שמן, אני לפעמים אוהבת גם לערבב שיהיה קצת שמן זית. אז הוא היה שמן רגיל וזה שמן זית. עכשיו זה נראה אולי הרבה, אבל זה בגלל שזה הכל... עכשיו אפשר לערבב ולראות ככה את היחס, אוקיי? אז עכשיו יש לנו פה סחוג, שום, לימון, שמן ושמן זית וג'ינג'ר. מה רע? זה כאילו וואו. ושמנו גם פלפל. בואו נשים עוד פלפל, כי זה צריך להיות להרבה, זה צריך להיות לכל עוף. אני שמה גם קוריאנדר, קוריאנדר זה גרעיני כוסברה תכונים, מי שלא ראה, אוקיי? נשים גם, בערך כף. בואו בכלל נעשה את הדברים האלה בכף.
ולא ככה, שתוכלו לראות. אז אני כבר שמתי פה בערך חצי כף, והנה עוד חצי כף. אותו דבר פפריקה מתוקה, נשים כף, כף של פפריקה, אפילו כף וחצי. אוקיי? נשים כפית של כמון, אוקיי? ונשים כף שטוחה של מרק עוף. למה כף שטוחה? בדרך כלל הייתי שמה הרבה יותר, בגלל שאני רוצה להוסיף לי פה גם סויה. אני לוקחת סויה low sodium, שלא יהיה, כאילו אני עכשיו בדיאטה, אבל אפשר גם סויה רגילה. נשים בעצם שתי כפות, בערך שתי כפות של סויה. אוקיי? ו... מה עוד רציתי? עכשיו, קצת מלח, בגלל שיש לנו כבר הרבה, בערך כפית, חצי כפית מלח. אוקיי? ועכשיו אנחנו נוסיף דבש, או דבש או סילן. אנחנו לא רוצים להביא את זה למצב של מתוק, בכלל לא, אבל בוא נראה, שתי כפות דבש. אבל הדבש ייתן לנו גם שזה יהיה קרמלייז קצת יותר כזה בבישול. אוקיי, אני הייתי גם תואמת את זה, האמת. מדהים, הטעם, השילוב, סוף הדרך. אנחנו נערבב את זה קצת עוד. עכשיו יכול להיות שקצת חסר מלח, אז נשים עוד קצת מלח. זהו, כי סויה לואו סודיום היא פחות מלוכה, ונשים עוד קצת מרק עוף. אוקיי? זהו, זה התערובת המדהימה שלנו. אז נחזור, שמן רגיל, קצת שמן זית, שום, לימון, סחוג, או כל דבר חריף אחר או בלי, ג'ינג'ר, פפריקה, מלח, פלפל, כמון, קוריאנדר, סויה, דבש. בבקשה. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו נשפוך את זה על העוף, ונעשה לו ככה, שכל העוף יהיה מכוסה. זה גם סיבה למה רציתי שהמגע שיהיה יותר קטן, כי אני רוצה שהטבלון יהיה יותר כאילו, זה כאילו יהיה יותר ככה צמוד לעוף שלי. מה אני אעשה? היום אני אקנה, אבל כרגע אין לי, אז ככה. אוקיי? אנחנו בודקים שזה מכוסה מכל הכיוונים. אפילו אפשר לקחת ככה ולשים עוד מלמעלה. ככה. נוסיף לזה, נוסיף לזה מים, אבל תראו רגע משהו, תנגבו ככה את הקצוות של זה, שזה לא יהיה מלוכלך. עכשיו אנחנו לוקחים מים, עכשיו המים שלי בקומקום קרים, חמים, אני לא רוצה שיהיו לי מים חמים, כי אני לא שם את זה בתנור מיד, ואני לא רוצה שהעוף יתחיל להתבשל. אז שמתי מים באותה קערה שהיה לי בו טבלון. עכשיו תסתכלו, אני מוסיפה מים, כי העוף שהוא ככה לשעתיים הוא התייבש לי. ואני משתדלת לשים את זה במקומות שאין את העוף, שלא לשטוף ממנו את הטבלון. אוקיי? זה צריך לחסות חצי עוף. עכשיו אתם רואים איזה יופי זה נראה? וככה מכניסים את זה בעצם לתנור. ומה אחרי זה אני אראה לכם. אוקיי, אז שמנו את העוף בתנור על בייק 400, זאת אומרת על בייק בארץ זה 200, לשעתיים. זה עכשיו, אחרי השעתיים, אני פתחתי את זה, זה היה מכוסה. פתחתי את זה, ועכשיו אני קצת משקה את זה, שכל הרוטב הזה יהיה כך שזה יישרף כזה, והוא לא יהיה כזה מחובס, הוא יהיה כזה שרוף למעלה. ואז אני... אוקיי, הוצאתי את זה מהתנור,
אחרי שזה גם נשרף עוד אקסטרה, נראה לי רבע שעה, חצי שעה, ככה עוף נראה, תראו איזה יופי, מהמם. תכף אני מוזגת את זה לצלחת. אוקיי, ועכשיו מוזגים בצלחת. אנחנו ניקח אורז. נשים אורז בצלחת. תראו איזה יופי. זה מאוד חשוב גם למזוג את זה יפה. אז אנחנו נבחר לנו את הרגל, אחד היפות. נשים פה. ונשים רוטב, אפשר לשים רוטב על העוף ואפשר לשים רוטב גם על האורז. אני אישית בשביל תמונה מעדיפה על העוף. בבקשה, בתיאבון, ביי, תשתפו, כן?